מנצחים ביחד ערוץ 20, אני שמעון ריקלין, איתי דודו הולצמן, ערב טוב. ערב מצוין. טלי פרידמן, יושב ראש ועד שוק מחנה יהודה, ערב טוב. ערב מצוין. יש לנו הרבה על מה לדבר, האירועים בשוק מתחממים ומולכים, גם לא הכל שמח, יש כבר דברים טרגיים, אבל אנחנו נתחיל קודם כל עם רן רזניק, ערב טוב לך. אהלן, ערב טוב ריקלין, ערב טוב דודו. טוב, בוא תספר לנו איפה אנחנו עומדים היום מבחינת הקורונה, וכמה היא עברנו את השיא. וואו, אוקיי, אנחנו במגמה, וזה אולי נתון טוב, אנחנו מדברים עליו כבר כמה ימים, במגמה של ירידה והתמתנות במספר הנדבקים, במספר החולים הקשים, במספר המונשמים, ביחד עם עלייה מתמשכת, מתונה, במספר האנשים שלצערנו נפטרים, והיום הגענו כבר ל-200 נפטרים, זה לגבי הנתונים, ואלה הנתונים של התייצבות וירידה מתמשכת במספר המונשמים והחולים קשה, נתונים כאלה מאפשרים את המשך הקבלות. רן, אבל אפילו זה לא כל כך מדויק, רן יקירי, כי אנחנו ראינו את הציוץ של דובר איכילוב, שאחרי זה מחק אותו, שבעצם אומר, חברים, אני לא חברי קדישה, אני לא מספיק, תפסיקו לעבוד, לעשות את הדרמה של הקורונה, אישה, זיכרונה לברכה כמובן, בת יותר מ-90, עם מלא מחלות רקע קשות, ואתם מזינים פה את האש על הקורונה, אני לא משתתף בזה. מה אתה אומר? אז תרשה לי להגיד שהציוץ שלו, של דובר בית חולים איכילוב, היה לא רק לטעמי מביש מבחינה, נגיד, אתית או ציבורית, אלא גם לא נכון מבחינה רפואית או מבחינה רפואית, מפני שצריך להגיד, שחלק, זה נכון שחלק גדול מהחולים שנפטרים הם חולים קשישים, אבל יחד עם זאת, חלק גדול מהם היו יכולים לחיות עוד שנים רבות, למרות ועם המחלות שלהם, ואין כמעט מישהו מעל גיל 65-70 שאין לו מחלות, יותר קשות או יותר קלות, ואין ספק שבלי הקורונה, חלק גדול מהאנשים שנפטרו מקורונה, 200 מהאנשים שנפטרו מקורונה, היו ממשיכים לחיות עוד חודשים ושנים. בסופו של דבר, חלקם הגדול היה הולך לעולמו, כמו רוב, כמו כולנו. אבל לא זאת השאלה. אני חושב שזה היה ציוץ מביש. אוקיי, אז אני רואה שאתה עצוב מאוד, דמעות יורדות מעיניך, אחרי שהתבשרנו שהשר ליצמן, תקשיב עד הסוף. תקשיב עד הסוף, שהשר ליצמן עוזב את משרד הבריאות, ואני גם רוצה לנחם אותך פה, כי אתה מאוד עצוב. אז אתה שולח לי את תנחומי, את תנחומך. לא, הוא מנסה לעודד אותך. לרומם את רוחך קצת. כן, במצוקתי. אז כך, אני חושב שטוב שליצמן עוזב את כהונתו כשר בריאות, ולא רק בגלל הקורונה, שזה אולי אקורד הסיום של כהונתו. אני חושב שהיו לו גם, סליחה, הישגים ודברים טובים שהוא עשה, אבל ככלל מגיע לנו שר בריאות יותר טוב מכבוד הרב יעקב ליצמן. מגיע לנו, לאזרחי מדינת ישראל, לישראל, שר בריאות טוב יותר. אוקיי, עכשיו תראה, אני שומע שבגוש דן, תל אביב, מספר הנדבקים, נדמה לי, כמעט בשבוע האחרון, אחד. אתה שומע, אתה רואה כמו בכל הארץ את המצב. תשמע, המתח בין המצב הכלכלי של האנשים לבין, אתה קורא לזה מגמת ירידה, אני אקרא לזה ירידה ממש חדה, הוא הופך להיות בלתי נסבל. מודעים לזה במשרד הבריאות? מודעים בהחלט, ולכן יש הקלות מתמשכות כל שבוע, כל יום מחדש. ובשבוע הבא כבר מדברים על פתיחה הדרגתית מאוד, איטית מאוד, של בתי הספר. אבל אני רוצה, למרות המגמה של חריקטין ושל דודו, ואני זוכר גם את השיחה שלנו בשבוע שעבר, לשתף אותך ממש במשפט ממה שאמר ביום חמישי פרופסור יעלה, שמנהל אחד ממנהלי הטיפול בקורונה בתל השומר. הוא דיבר על ה-30 חולים מונשמים שיש להם בתל השומר, בית חולים תל השומר, יש בו את הכי הרבה חולים מונשמים בישראל. מקורונה. והוא סיפר ש-30 החולים האלה הם כאלה קשים שלא היה להם, לא היה להם מקבץ כזה מעולם בבית החולים, וכדי לטפל ב-30 החולים האלה, הם סגרו
או השביתו שתי מחלקות פנימיות וטיפול נמרץ, והוא סיפר שאם היו 100 חולים מונשמים כאלה בבת אחת, כל בית החולים שיבא, בית החולים הכי גדול בישראל היה משועבד להם, ואם היו 200, לא אי אפשר היה להציל אותם. רן, אף אחד... נהיה, הקורונה ריקלין היא לא שפעת, כמו שכאילו מולם סאבטקסט, מהסאבטקסט של הדברים שלך. לא, רן. היא מסוכנת הרבה יותר. רן, מסכים. הצעדים, לא, אולי בגלל הצעדים... רן, תן לי, רן, אתה מנצל את זה שאתה לא באולפן? יש יותר... אבל אני מסכים איתך, רן, אני חושב שטוב שנקטו צעדים קשים, אני חושב שכל הכבוד לראש הממשלה נתניהו ולבר סימן טוב, שסגרו בזמן ונקטו צעדים קשים, אפילו יכול להיות שהיו צריכים להקדים אותם, אני מסכים עם הכל. אחרי שאמרנו את זה, אני שואל, אחרי שאמרנו את הכל אני מסכים, אנחנו צריכים להיות כל הזמן להסתכל על הנתונים, האם לא הגיע הזמן עכשיו טיפה להיות יותר רכים? זו השאלה. אל תגיד לי שאני מתנגד למה שאני מסכים. אני אענה לך. לא. לא, טוב, אני אגיד לך, אבל אני אגיד לך דבר אחד, אבל אתה מבין שבחלק מהשחרור של אותם נתונים, יש לנו מצב לדוגמה שמותר לנו להתרחק 500 מטר. כלומר, מצד אחד אומרים לך, אתה יכול ללכת לעבודה, אתה יכול לעשות קניות וכל הדברים האחרים, מתירים את הרסן קצת מהסגר הזה או מהסגירה הזאת, ובעצם אומרים את 500 מטר, נו בחיית, זה לא עובד הסיפור הזה. ולכן צריך להיות יותר ברור, בדיוק כמו שראינו את התופעות האלו בים, כפי שראינו במקומות אחרים. מה השאלה? זה פשוט לא יכול להיות, זה צריך להיות הרבה יותר נרחב, לא מצומצם. יותר, רגע, סליחה שאני שוב חולק עליך, יותר ברור או יותר נרחב? זה לא אותו דבר. יותר נרחב ויותר ברור. אוקיי, לדעתי זה מספיק ברור, אפרופו הים, עד עכשיו שזה הולך ומשתנה בעקבות היוטבה של מירי רגב, אסור היה להיות בחופי הים. כולם ידעו על זה, דובר על זה המון, ויש אנשים שניסו להטל בהגבלות האלה, סביב הים, אם תרצה לדבר על חוף הים. אני חושב שהדברים הם מספיק ברורים, אולי הם לא מספיק פתוחים. ואני רוצה לחזור, כי אתם הולכים תכף לדבר על שוק מחנה יהודה, ואני מבין על טרגדיה שהייתה שם היום, שהפתרון הוא לא רק הרחבת צמצום ההגבלות, סליחה, הפתרון הוא גם להיות הרבה יותר נדיבים, ולא מלשון נדבה, כאלה לא נדבות. רן, אנחנו... נדיבים שנפגע. רן, אנחנו... אולי לא אוהבים לשמוע את זה. בסדר. אולי שי בעבד לא אוהב לשמוע את זה, וזה מה שצריך. רן רזניק, אנחנו לא צריך לחוס. כן, ריקלי. אנחנו, הדילמה ברורה, אבל תודה רבה לך, הפרשן הבכיר של ישראל היום, תודה רבה לך. תודה. ערב טוב. תודה, ערב טוב. ואיתנו על הקו פרופסור יורם לס? כן, שלום, ערב טוב. שלום. עברו כבר כמה מתים ספרנו עד עכשיו? כמה מתים ספרנו? 200? בישראל, כן. פי 20 ממה שחזית? השם שלי זה יורם לס. אתה מתכוון לפרופסור לויט. לי קוראים יורם לס. אני יודע, כמה, אתה גם דיברת על כך שיש פה יחסי ציבור מוגזמים, מדובר בשפעת, ואפשר לחזור לשגרה. רגע, לא שמעתי התנצלות. אני מתנצל. לא שמעתי מתנך התנצלות, אני מעולם לא אמרתי מה שאמרת. 100%, עכשיו אני שואל אותך, האם לא המעטת? 100% מה, אתה מתנצל? כן. יפה, לא צריך לכעוס. לא... יפה, עכשיו תגיד לי, האם לא המעטת בערכה של השפעת הזאת? חלילה. זה לא שפעת. מה זה? זה מחלת קורונה שהיא נעשית על ידי נגיף שקוראים לו קורונה. אני משווה את המגפה הנוכחית למגפות שפעת שאנחנו מכירים, ואם יש לך זמן אני יכול להוכיח לך שהתמותה במגפה של הקורונה דומה מאוד לתמותה במגפה של שפעת שאנחנו מכירים. אבל... דודו אולסון רוצה לשאול אותך שאלה, בבקשה דודו. אבל בעצם, אם היו מתירים את הכל פתוח, לפי דעתך, אוקיי? כי התבטאת כבר מספר פעמים בנושא, והשווית את זה גם לעניין של תאונות דרכים, ובעצם יכול להיות שהיה במקום 200 נפטרים, היה אולי 2,000 נפטרים. זה גם יכול להיות. כמו שקרה באירופה. כמו שקרה בארצות הברית. כמו שקרה גם במדינה מקבילה לישראל, כמו שוודיה, שכמות הנפטרים שם, עם אותו גודל אוכלוסייה, יותר גבוהה
פי 10, אם אני לא טועה, לפחות, מאשר בישראל. נכון. המספרים הם 200 אצלנו ו-2,200 מתים בשוודיה. פי 10, לא טעיתי. יפה. עכשיו, שוב, רק אם יש סבלנות, בבקשה. אני אסביר לך את הטעות שבדבריך. קודם כל, למה יש יותר מתים בשוודיה? שלוש סיבות. האוכלוסייה שמה מאוד זקנה, ואצלנו האוכלוסייה הכי צעירה בעולם המערבי. סיבה אחת. סיבה שנייה, בסטוקהולם במיוחד יש בתי אבות עצומים בגודלם, ומשם באה התמותה הגדולה לצערנו הרב. סיבה שלישית שהיא לא ידועה, שוודיה לקחה מיליון פליטים. תשים לב, אין ארץ בעולם של 10 מיליון שלקחה מיליון פליטים. אם תסתכל על 15 האנשים הראשונים שמתו בקורונה בסטוקהולם, מתוך 15, 6 היו סומלים. בסדר, ואיך תסביר את... רגע, אבל פרופסור לס, איך תסביר את ספרד וצרפת ואיטליה? תשמע, מרכיב הגיל הוא יפה, הוא לא מספיק לפי 10. פערי הגיל, כמו שאתה מדבר על חציון הגילאים, הוא לא פי 10 וגם לא פי 5. אנחנו יותר טובים, זה נכון, בישראל יותר צעירים. יכול להיות שבגלל שלא הקשיבו לאנשים כמוך וסגרו את הגבולות בזמן, מדינת ישראל נמצאת בתוצאה הרבה יותר טובה ממדינות אחרות? שלילי, ותן לי לסיים את פרשת שוודיה. בשוודיה יש תחלואה, כמו ששנינו מסכימים, הרבה יותר גדולה מאשר בישראל. בשוודיה אין סגר. למה עשו סגר בישראל? הרי כולנו חכמים ונבונים. אמרו שאנחנו נקטין את הקצב של התחלואה, מה שנקרא להשטיח את העקומה, ואז בתי החולים לא התמוטטו. זה מה שאמרו. אבל יש עובדה שבשוודיה אין סגר, ובתי החולים לא התמוטטו, שזה אומר שהתיאוריה התמוטטה. אם אתה תפסיק את הסגר בישראל, בתי החולים בישראל לא יתמוטטו, למרות מה שאתה חושב. לא, זה לא רק אני חושב, זה, אתה יודע, זה הממשלה, זה הרבה פרופסורים לרפואה, זה מנכ"ל משרד הבריאות. תשמע, אני בסך הכל, אתה יודע, אני שואל את השאלות, אני עיתונאי. אבל הרי הוכחתי לך, הרי כולנו חכמים ונבונים. אם מערכת הבריאות בשוודיה לא התמודדה שאין סגר, ברגע שתסלק את הסגר בישראל, אני מבטיח לך שאם האוכלוסייה תהירה אצלנו, עם המעט מאוד חולים שיש אצלנו, מערכת הבריאות שלנו, הבתי חולים, לא התמודדו. פרופסור יורם לס, הבנו, הנקודה הובנה, 100%. תודה רבה לך, ושיהיה לך ערב טוב, ורפואה, וכמובן תהיה בריא. תודה רבה לכם. תודה רבה. טלי פרידמן, יושב ראש ועד השוק, מחנה יהודה. מה שלומנו היום? כמה שניתן, סביר. אוקיי, היו שני אירועים היום שקשורים לשוק, אולי 3. אחד, פתיחה של השוק, בניגוד להוראות. לא, הייתה הפגנה. הפגנה, כולל... לא, אף אחד לא פתח. בסדר, היה עימות אלים עם שוטרים. לכמה דקות אחרי. לכמה דקות. ואנחנו שמענו על התאבדות של אחד מהסוחרים. היום זה פורסם, אני מבין שההתאבדות הייתה לפני זמן מסוים, לפני כשבוע וחצי, ועכשיו זה פורסם. עם מה את רוצה שנתחיל? אני קודם כל רוצה לשלוח את תנחומיי למשפחה. אנחנו שולחים ביחד, כולנו. ואני רוצה לציין שהמשפחה מבקשת גם לשמור על כבודה ולהמעיט בשיח, אז אני מכבדת את בקשת המשפחה. הדברים הם קצת יותר מורכבים ממה שנכתב ונאמר, וראוי שנשאיר את זה שם כרגע. 100%, אני מכבד את זה, ואנחנו לא נמשיך לדוש בעניין הזה.
אבל אני רוצה לשאול אותך על הסוחרים האחרים. האם יש סוחרים שמדברים בסגנון של אני לא יכול, אין לי מה לעשות, אני לא יכול להמשיך לחיות ככה, לאור המצב? הסוחרים ברובם הגיעו לפת לחם. סוחרים מדברים בצורה מאוד מאוד קיצונית וקשה. אני לא חושבת ששמעתי התנסחויות של חלילה דברים אובדניים, אבל הדברים הם קיצוניים. ולראיה, כמה דקות שהיו היום במהלך ההפגנה, שסוחרים קצת איבדו והביאו את זעמם ותסכולם בדרך... אז בואי תספרי באמת, מה קרה שם? מה קרה באימות הזה? ההפגנה התחילה בדיוק כמו שתכננו אותה, היא הייתה לאורך כל שוק מחנה יהודה, לאורך הרחוב הראשי. כשבעצם באיזשהו שלב נוצר איזשהו עימות קטן בין אחד השוטרים על שמירת מרחק. תקשיבי, אני חייב להגיד לך שראיתי את התמונות, לא הייתה שם שמירת מרחק, לא מצד הסוחרים ולא מצד השוטרים. לאורך כל ההפגנה הייתה שמירת פרט לסיטואציה של העימות עצמו. ואני חושבת שהכמה דקות האלה הן לא הדקות המייצגות, כי אני חושבת שהצלחנו להשמיע את קולנו בצורה ראויה ומכובדת. מה רציתם בהפגנה הזאת לומר? להגיד שהאפליה הזו צריכה להיפסק. לא ייתכן ששאר המרכולים והחנויות, כל החנויות תותרנה לפתיחה, פרט לשווקים. לא ייתכן שסוחר חיוני יסגור את החנות שלו, וסוחר חיוני אחר מעבר לרחוב יישאר פתוח. אלה הדברים שבגינם הפגענו. לא ייתכן שחנות כמו איקאה תהפוך להיות חיונית יותר מסוחר של ביצים ודגים או כל דבר אחר. אני בהחלט מצטרף לדעה שלך, אני מצטרף לדעה של הסוחרים. אני חושב שגם זה בדיוק מה שאמרתי לרז, לכתב בריאות של ישראל היום. זאת בדיוק הנקודה. שאתה משחרר, תשחרר. אל תעשה איפה ואיפה. כי להיכנס לחנות איקאה, זה בדיוק כמו להיכנס. תשמע, אנחנו היינו בשוק, גם ראינו אותה שם בשוק ועוד סוחרים. אני רוצה לשאול אותך, לפני שאני ממשיך איתה, האם אתה חושב שהכסף פה מדבר? כלומר, אנשים שיש להם כסף, בעלי השווקה, הסופרמרקטים הגדולים, הטייקונים מצליחים להזיז דברים, זה לא עניין של הכסף, זה העניין של הקרבה. אוקיי? ככל שאתה... חני יהודה לא מקורבים לליכוד, הליכוד, ראש הממשלה? לא, אבל... אני חושבת שאיקאה עשו לנו כאן חוק שוודי מדלג יפה מאוד. תקשיב, איקאה יש שני בעלי שליטה, אוקיי? שאתה יודע מי הם, אוקיי? כשאתה רואה את כמות התרומות של שני החבר'ה האלו לחסידות גור, אז ישר אתה בא ואתה אומר, רגע, יש פה איזה לינקג' קטן בין הדברים. אתה חושב שיש קשר בין התרומות החסידות גור? אני לא יודע להגיד לך האם הרבי מגור בא ואמר לליצמן, אני רוצה שתיתן. לא, זה אני, אני לא יודע להגיד לך, כי אני לא שם. אבל מה שכן... אני גם לא שם, אני לא יודעת, אבל... רגע, אבל בהחלט זה צורם, כאשר אתה רואה, אז ישר אתה אומר, רגע, אלו תרומים. עכשיו, כשאתה מסתכל על החבר'ה בשוק מחנה יהודה, אז תגיד לי, איפה הם תורמים? תראה לי את הלינקג' לליצמן, או למישהו אחר שקובע. אני חושבת שכל השווקים בארץ היו צריכים... אומרים לי אגב שהבעלים הוא לא חסיד גור, הוא חסיד אור לא, אבל... לא אמרתי שהוא מהחסידות, אמרתי שהוא תורם. אוקיי. זה אין תעניין. אני חושבת שמלכתחילה השווקים בישראל לא היו צריכים להיסגר. לא ייתכן ששווקים שמוכרים מזון חיוני ובסיסי... למי אתה מפנים את הקריאה הזאת, טלי? לממשלת ישראל, למי יש לנו להפנות את הקריאה הזו? האם קיבלתם איזו הבטחה? היום אנחנו קיבלנו פנייה מראש הממשלה, אנחנו כנראה נקיים יחד איתו שיחה במהלך הערב, אנחנו מחכים לזה. אני מדברת שוב פעם בשם כל השווקים בישראל, ואנחנו נשמח לעדכן אתכם בדבר השיחה שתהיה לנו היום. אתם בקשר, שאתם עושים את ההפגנה הזאת, אתם בקשר, אנחנו בקשר, אתם בקשר עם שוק הקרמל ועם כולם? בוודאי, אנחנו בקשר עם שוק באר שבע, עם שוק הקרמל, עם שוק נתניה. אתם רוצים פתיחה מיידית וכוללת, או פתיחה הדרגתית עם מספר מסוים של אנשים? אנחנו הגשנו מתווה מאוד מאוד ברור לראש הממשלה ולמשרד הבריאות כבר למעלה משבועיים. את המתווה הזה עשינו יחד עם עיריית ירושלים ומשה ליאון, ששם הגדרנו בדיוק איך השוק יפעל, והאמינו לי, הוא יותר טוב מכל ההנחיות שחלות כרגע על הסופרים. דוגמה. תהיה כניסה אחת ויציאה אחת לשוק מחנה יהודה, יהיו למעלה מ-30 פקחים שיגדרו את השוק. מה המספר הקסם שמותר לאנשים להיכנס? אני חושבת שאת הדבר הזה, אנחנו נשמח לקבל ממשרד הבריאות. אוקיי. אנחנו חושבים שזה בין 200 ל-250 איש בכל פעימה. מהי פעימה? נגדיר אותה יחדיו. אני חושבת שניתן לשבת ולדבר על הדברים. אנחנו יכולים למדוד חום בכניסה. תלי, אם זה לא יקרה.
להשתמש במוצר... מה יקרה מחר? אנחנו ניגש לערכאות משפטיות. לא נותרה לנו ברירה, זו איפה ואיפה מאוד מאוד ברורה. לא ייתכן שבפינת רחוב יפתח סוחר חנות פירות, ובתוך שוק מחנה יהודה הוא יישאר סגור. לא ייתכן שהסופרים הצפופים ביותר ימשיכו לעבוד, ואנחנו נישאר סגורים. יש לנו מרחבים עצומים בשוק, למעלה מ-30,000 דונם. זה אבסורד. אני איתכם. טוב, אני רוצה לסכם שאנחנו שוב משתתפים יחד איתכם בתנחומים לאותה משפחה של סוחר, ונקווה שהשוק, לאור המצב כמובן, בהתאם לזה, יחזור לשגרה ככל שניתן. תודה רבה לך, טלי פרידמן, שבוע שבא, סוחר שוק מחנה יהודה. אנחנו תכף חוזרים. ערב טוב לקובי פינקלר, פרשן צבאי. שלום, ערב טוב, שמעון. מה שלומנו, מה שלום צבא הגנה לישראל לקראת השבוע המיוחד הזה? תשמע, יש לו שני מישורים. זאת כל כך נקודת מוצא מעניינת. הבוקר הזה ביקרתי בשני אזורים. נסעתי בתחילה לנתיבות, לראות כיצד הצבא מתחיל לאכוף את הסגר ולעזור בייחוד בנתיבות, כמו שהיה גם בסדרות. וזה אומר לחלק אריזות מזון, וזה אומר לעזור לקשישים, וזה אומר למשטרה לעזור למשטרה לאכוף את הסגר. למה? בגלל שאנשים בליל הסדר לא שמרו, היו הרבה מאוד משפחות שם שאכלו יחדיו, ולכן הקפיצה הייתה גדולה. מצד שני, כעבור שעתיים, אני נוסע ומוצא את עצמי בהר הרצל בירושלים, בבית העלמין הגדול בארץ, לצד הרמטכ"ל, ששם עולה ומניח דגל וזר על אחד מן הקברים של הנופלים, ואתה רואה את כל בית העלמין, ואתה עולה בדרך לירושלים, ואתה רואה את הרכבים המשוריינים בבאבי אל-וואד, בשער הגיא, בואכה ירושלים, אז אתה רואה ואומר לעצמך, זה צהל של הגבורה, זה צהל של המלחמה, זה אנשים שצהל שנתנו את עצמם והקריבו את עצמם ונתנו ומסרו את החיים שלהם בעד מדינת ישראל, וישנם חיילים שהולכים היום לבתי קשישים ולבתי נזקקים, ואותים מסכות, ולא חוששים, ועושים את הכל כדי שגם עם ישראל ימשיך ויחיה בצורה הטובה ביותר. קודם כל, אני אתחבר לדברים היפים שלך. ברור שהחיילים הקדושים האלה, שנפלו על משמר ארצם, הם מגש הכסף שלנו, ובאמת כל הכבוד לצה"ל, על זה אין מחלוקת. אבל אני רוצה להתחבר למה שאמרת על הר הרצל, על בית הקברות הגדול הזה. אנחנו מתקרבים ליום הזיכרון, מה צה"ל הולך לעשות אם משפחות בכל אופן יגיעו למקום? מה ההנחיה? קודם כל, אני מקווה מאוד שלא יגיעו. ההנחיה היא לנהוג בהם בשיא העדינות, אבל גם בשיא התקיפות, כמו ש... כלומר, לא... רגע, כלומר, לא לאפשר להם להיכנס להר? נכון. אני יכול לומר לך שבדקתי את זה בשלושה מועדים. בדקתי את זה לפני שהגעתי לשידור אצלך ביום חמישי, ביום רביעי וחמישי האחרון אצל איטל. בדקתי בהר, והרבה מאוד משפחות כן הגיעו בשבוע הזה שניתן להם. וגם הבוקר הזה פרסם משרד הביטחון, פרסם משרד הבריאות, את ההנחיות המאוד ברורות. תעלו להר, תעלו למקומות קדושים, לא משנה בהר הזה או ב-52 בתי עלמין נוספים, חוץ מאשר הר הרצל, ביום וחצי הללו, כלומר עד מחר ב-4 אחרי הצהריים, או לאחר מכן, או מי שיכל היה לעשות את זה בשבוע שעבר. הרבה מאוד עשו את זה. הרבה מאוד מנצלים את זה. ישנם הרבה מאוד משפחות שמבינים את גודל המצוקה. כיוון שאתה פוגש שם, פגשתי שם משפחות של אנשים באמת שיקיריהם נפלו במלחמת ששת הימים. הם כבר מאוד מבוגרים. אנשים שיקיריהם נפלו במלחמת יום הכיפורים. הייתי בחלקה של מלחמת שלום הגליל. תשמע, משלום הגליל כבר עברו 40 שנה. קח לעצמך הורה ששלח את בנו שהיה בן 20, הוא עצמו היה אז בן 40. או 50, או היום בן 90, הם מאוד מבינים את הדברים הללו, ולכן כאשר אתה מדבר עם בני הדור השני והשלישי, אתה מבין שרובם המוחלט לא יגיע. כן, הבנתי שגם ארגון המשפחות השכולות מסכים, זאת אומרת, זה נעשה בשיתוף פעולה יחד צה"ל והמשפחות השכולות. נכון, וגם פקודת יום וגם האמירה של הרמטכ"ל היום הייתה מאוד ברורה. אנחנו מבינים את היום הקדוש הזה, אנחנו מבינים את הצורך שלכם, אבל בואו, תשמרו על עצמכם, תשמע, רוב מוחלט באמת שומע לדברים הללו. אני מניח ויודע גם מתוך ההערכות של הצבא ושל המשטרה, שיהיו כמה משפחות שזה בליבם וזה בנפשם, ואל תגידו לי מה לעשות, כי זה היה
הקיר שלי שנפל, ובהתמודדות הזאת יצטרכו להתפשר באיזשהו מקום. אם יהיו 2, 3, 4 משפחות בכל בית עלמין כזה, יכילו את זה, כמו שאוהבים לומר במישורים הצבאיים. אם זה יהיה יותר מכך, אז יסבירו להם בתקיפות, אבל בנחישות, זה מסכן אתכם, אי אפשר להיכנס. באמת, הכמות של החיילים שנמצאת היום שם, כדי לקבל את פני האנשים, היא רבה מאוד, אבל מצד שני, גם כמות השוטרים וכמות הסגרים היא גם כן רבה מאוד מאוד. כלומר, גם האפשרות לסגור את כל הדרכים שמגיעים דרכם לאותם 53 בתי עלמין ברחבי הארץ, היא גם כן משמעותית. זה כואב, זה קשה, אבל כמו שאמר לי היום אחד האבות, שלא רצה שאני אצלם אותו, הוא אומר לי, תשמע, זה באמת לא היום שבו הבן שלי נפל. הבן שלי נפל בחבזיים, בניסן, לפני כ-15 שנים, באחד האירועים הצבאיים, ולכן אני מוכן להבליג. אבל מנגד, הוא אומר לי, יש לי כמה משפחות שהתקשרו ואמרו, זה בנפשנו. אני מניח שבסופו של דבר זה יעבור בשלום. אוקיי, לסיום, אני מקווה מאוד, לסיום צהל חוזר לשגרה? צהל חוזר לשגרה, אני חושב שמיום ראשון הבא. עד יום ראשון הבא, צהל יעבוד בשני מישורים מאוד משמעותיים. קודם כל, פתחת ואמרת, שבוע מאוד מיוחד. זה לא רק לחוק בזיכרון, זה לא רק לבוא באירועי יום העצמאות, זה מטס, זה בסיסים של צהל, זה האפשרות להרבה מאוד חיילים, גם כן להיות במסגרות שונות, כדי לעזור לכל המערכת הגדולה הזאת שנקראת מדינת ישראל. רגע, רק לסיום, קובי, יהיה מטס או לא? כי לא הבנתי, אמרו כן, לא, קטן. יהיו שני מטסים, מטס אחד. שיעשה כל מיני תנועות אווירודמיות אווירונאוטיות, אוקיי, מפגן אווירי נקרא לזה, והדבר שני? מעל בתי החולים, והשאר יהיה מעל מדינת ישראל, לפי ערים, לפי יישובים, לפי כל מיני מקומות כאלו, בשעות שיפורסמו ביום שלישי. קובי פינקלר, אם אני לא אראה אותך עד אז, חג עצמאות שמח. תודה. תודה. ערב טוב לנתי סמדר. ערב טוב. אתה נמצא פה, אנחנו נמצאים בדיוק אחרי השיחה עם קובי פינקלר, ואתה עתרת, אבא שלך נרצח, אבא שלך זיכרונו לברכה, נרצח בפיגוע בירושלים. בקריית יובל. בקריית יובל בשנת 2002. ואתה עתרת היום לבגץ, יחד עם עורך דין בן גביר, נגד ההחלטה לסגור את בתי העלמין למשפחות הנפגעים. נכון. תסביר לי את ההיגיון. אומר לך קובי פינקלר, שהצבא, יחד המשפחות השקולות, מתוך הרצון לשמור חיים, עושה את הפעולה הזאת. אתה מסכים עם זה? בוא נעשה הפרד בין הדברים. בבקשה. קודם כל, קורונה זה לא דבר... אנחנו כרגע כולנו היינו בהסגר בבית, אחרי תקופה ממש ארוכה, לא יצאנו לו כלום. אנחנו יוצאים מהבית, מגיעים לקבר, היום הכי כבד שיש, זה כאב שכל השנה נסחב, אבל זה היום המרכזי לגבורה. אז אומרים לך, תהיה יום לפני זה. זה היום המרכזי לגבורה. אז תהיה יום לפני זה, כדי שלא תהיה אחד עם הרבה קהל. זה היום המרכזי שלנו לגבורה, להנציח אותו, להכיל... אתה יודע, החברה עוטפת אותך ביום הזה. זה דבר שעוטף אותך ביום הזה. זה כל מה ש... נתי, אבל אתה לא עונה לי. עכשיו, רגע, עכשיו... בקבר, איפה הקורונה שם? שאנחנו משפחה, כבר יצאנו מהבית, מגיעים לקבר, חוזרים 5 דקות. עוד הרבה משפחות לידכם. לא, אנחנו לא באים עכשיו במסות, אתה יודע, זה לא שעכשיו כולם נכנסים כמו סופר והכל... אבל אם הייתה המדינה ואומרת, אוקיי, אני מגבילה את זה לארבעה בני משפחה או חמישה בני משפחה, אבל אתה יודע היטב שביום הזה לא באה רק המשפחה לאותו חלל, בין אם זה מנפגעי פעולות איבה, או בין אם הוא חלל צהל, כתוצאה מפעילות מלחמתית, זה שונה. כי אני אומר לך, בתור אחד שגם איבד, אז אני אומר לך שביום הזה אני כן הולך. ומה מיוחד בסניפים, בחנויות, במקולות וכל זה? יש... ששם כן אני יכול לא, ללכת, אבל הקבר של משפחה המצומצמת שלי, מגרים, אחים, אחיות. אתה לא יכול ללכת מכיוון שיש אחים, סגר אחיות. ביום הזה. יש סגר ביום הזה. בוא נעבור שנייה, סליחה שנייה, בסדר? בוא נעבור לעתירה עצמה. מה היה? אתה מגיש את העתירה, איך מגיבים שם? לפי מה שאני הבנתי, הסכימו. עדיין לא יודע איתם הרי צריך לחזור אליי, אבל אני יודע שהגיבו בחילות. מה אתם ביקשתם לפתוח את זה מלא?
אני רוצה לעלות לקבר של אבא שלי ו... הצטרפו לך עוד משפחות שכולות? או שאתם לבד? אני ניסיתי להגיע לכמה. חלק ענו לי בצורות שאנחנו לא שואלים את המערכת. אנחנו איבדנו, אנחנו רוצים לעלות, לא אכפת לנו. ויש חלק שאמרו לנו, תשמע, אם עושים סגר, אז עושים סגר. מה אתה רוצה שאנחנו נלחם, נלחם בחוק? כמה לדעתך באחוזים יגיעו? אם בית המשפט לא יענה, לא ייתן לכם סעד. כמה דעתך באחוזים יגיעו בערב, ביום באחוזים, ה... באחוזים, אני לא יודע, אבל אני מאמין שיש כמה... תשמע, כמו שעכשיו הוא אמר לך, לתפוס אבא שאיבד את הבן שלו כשהוא היה בן 40, ועכשיו הוא כבר בן 70, לתפוס את האבא שלו, להגיד לו, קורונה, זה לא דבר שכזה, אתה יודע, אז שהקורונה תהרוג אותי, העיקר אני אעלה לבן שלי. אני אומר לך רגשות של אחרים שאני גם שומע, זה לא... אני... אבל הייתה הצעה, אני... נעתי שאתה לא מתייחס אליה, הייתה הצעה של הצבא, יחד עם הוועד המשפחות השכולות, נדמה לי מיד לבנים גם, לבנים, פשוט לפזר את העלייה, לעלות היום, לעלות מחר. אז אני אגיד לך. לפזר את זה ככה, שלא תהיה התגודדות שהיא מסכנת חיים, אנחנו מסכימים על זה. בסדר, אז אני אענה לך על זה. עוד פעם, אם זה עכשיו היה מצב שכמו בליל הסדר, ומליל הסדר עד היום, סגר והכל, אי אפשר לצאת, כי אתה יודע, כמו ברוב המדינות בעולם, הייתי אומר לך, אתה צודק. אבל פה שלאט לאט משחררים, לאט לאט פותחים ולאט לאט ולאט לאט, ופתאום אתה מגיע ליום הזיכרון, ליום השואה, סליחה, ליום הזיכרון, פתאום אומרים לך, תשמע, ביום הזה לא. עכשיו, עד עכשיו הציבור הקשיב, עד עכשיו הציבור היה מאוד, הוא נהנה בצורה חיובית לכל דרישות הממשלה. אבל לא, עכשיו, דווקא ביום שלנו, אוקיי, אז נסגור אתכם עוד פעם, רק ליום הזה, ונשחרר אתכם. דודו, מה אתה אומר? דודו אלצמן. תקשיב, אני... זה קשה מאוד, כי זו סוגיה מאוד מאוד בעייתית. נכון. כואבת, חלק מהדברים... לא פשוטה. כן, ומזדהה, וגם אני רוצה לעלות. נכון שאני לא בן משפחה, אבל אני אומר דבר אחד. תקשיב, אני מחויב לשמור ולקיים את החלטות של מדינת ישראל, של הממשלה. גם אם אני אוהב את זה, וגם אם אני לא אוהב את זה, זה בסדר שעשית בגץ. אבל אני אומר לך, אם בגץ ידחה, אני מצפה שתקבלו את זה בהבנה. ברור, אנחנו לא הולכים לעשות איזשהו משהו בכוח ובאלימות וכל זה. אנחנו רוצים להיות ממש מתחשבים, אבל שיתחשבו בנו. אתה פותח את המדינה שבוע לפני, בצורות הדרגתיות, אבל דווקא ביום הזה אתה סוגר אותנו, ואז אתה משחרר אותנו חזרה. נתי סמדר, אני אף פעם לא הצלחתי ולא רציתי ולא ניסיתי להתווכח עם משפחות שכולות. אנחנו באיחור רב, כמובן, משתתפים בצערכם, ומקווים שתמצאו מזור ותופע נפשכם. אם אני יכול להוסיף, אני רוצה באמת להגיד תודה רבה לכם לערוץ 20, שבאמת נותן במה למשפחות השכולות. סוף סוף יש לנו קול במדינה הזאת עד היום. באמת, המשפחות השוקולות, חוץ מערוץ 20, אני מרגיש כאילו... מה זאת אומרת? ערוצים אחרים לא נותנים לכם כל המשפחות השוקולות? היה... אני לא הייתי מתראיין פה אם זה היה ערוץ אחר. אני לא הייתי מגיע לפה. אני ערוץ אחר שבאים ועושים... אני באמת רוצה להגיד לכם... אומר שבעניינים האלה... מבחינתי, אני אומר את זה בשמי. ערוצים אחרים לא נותנים במה. לא שלא מתייחסים לנופלים ולא מתייחסים לה... אם הוא צודק, זה נשמע... אבל אני אומר פה באמת... נתי סמדר. תודה רבה לערוץ 20 ולאיתם, בן גביר שנהנה להרגיש את הבקשה. נתי סמדר, תודה רבה לך. נצפה לראות מה בית המשפט העליון החליט. תכף נשוב. טוב, תשמעו, עכשיו זה פרשייה קצת מסובכת. אל תלכו, כי זה מרתק, כי זה קשור ליועץ המשפטי מנדלבליט, פרשת הרפז. האם למנדלבליט יש שלדים בארון? מי שומר לו עליהם? מה קרה בעתירה של עקיבא נוביק בבקשה לדעת דברים? למה הערוץ 13 לא עזר לו? למה יש מאומה בין פרקליט המדינה למנדלבליט? אנחנו אומרים ערב טוב ליוסי פוקס, עורך דין. טוב לך. דודו אולסון, לפני שהתחיל אותו, רצית להגיד איזה מילה על זה? תקשיב. אני לא מבין בעניין הזה, רק אני לא מבין למה יש את הפימפונג הזה בין ממלא מקום פרקליט המדינה לבין מנדלבליט. אם למישהו יש משהו... מנדלבליט כנגד... בודק, צריך להגיד, פרקליט המדינה בודק עכשיו, בודק חומרים על מנדלבליט, עלתה תמונה, ועקיבא נוביק, אני רוצה ללכת דרך עקיבא נוביק, כי זה יצר סערה. עקיבא נוביק ניסה לשאול בכמה תיקים שהם לא מנדלבליט, סגרו בלי להכריע מה העילה. האם שופטי בגץ שקבעו שאין לו אשמה, קראו את כל חומר הראיות. ומה הייתה עמדת דן אלדד בזמנו על העילה?
אני אומר לכם מספר... עכשיו תנסה לדבר פשוט, כי אני מכיר את הצופים שלי, אנשים מתחילים, כל הסמטוחה, אני אומר לך, לא מבין הכל, זה נראה לי רע מאוד כל הסיפור הזה, ונראה לי שמנדלבליט לא סתם המליץ על למברגר, אני אתחיל עם זה, כי למברגר הוא רצה אותו שיהיה פרקליט המדינה, כי הוא שמר עליו, שלא יפתחו, לא יענו על שום דבר, כי למנדלבליט יש לדים בארון. קודם כל, קלט הבול. אבל אני רוצה להסביר בשפה פשוטה, לא משפטית, כל אדם שיש לו תיק פלילי, ובפרקליטות החליטו לסגור את התיק, לא יגישו כתב אישום, מסווגים את עילת הסגירה. חוסר אשמה, חוסר ראיות או חוסר עניין לציבור. נדירים, נדירים המקרים שנסגר ללא ציון העילה. הסיבה היא שיש השלכות. מי שסגרו לו תיק מחוסר אשמה, זה נקרא שאין לו עבר פלילי בכלל בשום צורה שהיא. מי שסגרו תיק מחוסר ראיות, יש כל מיני תפקידים בכירים, שזה סותם לך את הדרך. זהו, עד זה הפתיח. יפה, אמרת הפתיחות. עכשיו תענה לי בפשטות. מה העילה שסגרו את התיק המנדלבליט? זה בדיוק מה שקרה פה. בלי לסווג את העילה. ובדרך הזאת, מה שקרה זה, זה שהוא הבין שאם יסגרו את התיק מחוסר ראיות, מנדלבליט לא יהיה, לא יועץ משפטי לממשלה ולא שופט עליון. מה עשה? חברו, מומי למברגר, הלך, שכנע את היועץ המשפטי לממשלה, ויינשטיין, לסגור את התיק בלי לציין את העילה, וממילא זה יתגלגל לבגץ, שבגץ יפרש מה שהוא רוצה. בא בגץ באמת, בעתירה נגד מנדלבליט, שהוא לא יכול להיות יועמש, ואמר, תשמעו, לא ציינו את העילה, הרים גבה, שופט ג'וברן, אבל אמר, מהחומר שבפנינו נראה שזה חוסר אשמה. מה היה החומר בפניהם, שמימון? שום דבר, היה בפניהם, האם הוא גילה או לא גילה לרז נזרי על איזה מסמך שהיה אצל אשכנזי. אבל החומר העיקרי שיש בהקלטות, שמפלילות את מנדלבליט, ושם הוא עובר לכאורה עבירות פליליות של הפרת אמונים, ואולי אפילו שיבוש מהלכי חקירה, החומרים האלו לא היו לא בפני בגץ, לא בפני ויינשטיין ולא בפני ועדת האיתור. המשמעות היא שמנדלבליט לא היה היום היועץ המשפטי לממשלה, אם החומרים האלה היו בפניהם. רגע. ג'וברן לא כזה תמים. יכול להיות שג'וברן אמר, אני רוצה להעביר אותו, כי אם אני ג'וברן, ומגיעה אליי העתירה הזאת, אני שוב, אני לא משפטן. אני קודם כל שואל את הפרקליטות, חברים יקרים, מה העילה, מה קורה פה? לא, זה, אני מסביר לך ש... ואנחנו לא יודעים עד רגע זה. לא, אני רוצה לחדד, בתשובה של המדינה, צויין, אכן, התיק נסגר בלי סיווג העילה, שנייה, בלי סיווג העילה, ויש שם תיאור מה לכאורה הוא עשה שלא היה תקין, וג'וברן גם מדבר על זה. ג'וברן אומר... למה ג'וברן לא שואל אותה מה העילה? אז אני מסביר, זה בדיוק העניין. אין, כי הם סגור, הוא לא יכול עכשיו, אחרי שהתיק נסגר ללא עילה, שהעורך דין שטען בבגץ עכשיו יחליט איזה עילה זו הייתה. זה בדיוק הנקודה. אבל מה שברור פה... הוא בעצם אומר, אני אגיד, זה לא במילים משפטיות, מישהו פה לקח ושם חומרים בצד, ולא שם את זה בתוכה. ומי זה המישהו הזה? עכשיו אני רוצה להגיד לך יותר מזה. מי זה המישהו הזה? זה מומי למברגר, שהוא היה הפרויקטור של מנדלבליט, על מנת שהתיק הזה ייסגר בלי סיבוב העילה. ליי, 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 ליי. איפה נתניהו עם וואלה? רגע, אבל... תגידי, אתה מתאר לי פה מעורת נחשים של משרד המשפטים. אני רוצה להגיד לך יותר... זה לא נורמלי. רגע, אבל תרשה לי להוסיף עוד משפט מאוד חשוב. היה חסר פה מה שנקרא אקדח מהשן. והיועץ המשפטי לממשלה עשה טעות חמורה, והוא חשף אותה לציבור, ובעקבות זה אני גם פניתי לדן אלדד שיפתח את החקירה מחדש. מה זה אקדח מהשן? שאחרי שהיה לו ויכוח עם השר אוחנה מי למנות למלא מקום פרקליט המדינה, הוא אמר, רק למנות כל אדם אחר, חוץ מדן אלדד, יהיה חריגה ממתחם הסבירות. מדן אלדד? כן, כן, בתחילה. הוא אמר את זה בהתחלה. עכשיו תקשיב, הוא אמר, יש את ציטוט והודעה שלו. אף פעם, אגב, לא שמעתי דבר כזה, שרק אדם אחד הוא מתחם הסבירות. אגב, כן. אני 22 שנה במשפט מנהלי חוקתי, זה הרים גבה, ואחרי שחפרתי, הבנתי למה. הוא שומר השלדים של מנדלבליט. הוא נחשף להקלטות, והוא זה שבעצם מנע... דן אלדד. לכאורן, לא, אני אומר לא, מומי למברגר. מומי למברגר, לא דן אלדד. אני מדבר. אמרת, כן. לא, למה? אמרתי זולת מומי למברגר, למה? אמרת זולת דן אלדד, לא משנה. אז טעות. כן. נחדד את זה לצופים. מומי למברגר היחיד, אחרת זה לא עומד במתחם הסבירות. מה פתאום? כי הוא זה שמכיר את החומרים ויודע שיפתחו את זה מחדש. והתיק ייסגר מחוסר ראיות, אז הוא לבית משפט העליון לא מגיע במקרה הטוב. תגיד לי, מישהו עתר באמת לאלדד, עיתונאי, ואמר לו, תשמע, אני רוצה שתבדוק את החומרים? תראה, אני לא יודע, אני פניתי בעצמי, לפני חודשיים, למלא מקום פרקליט המדינה, שמתי לו, איך אומרים, הראיתי את כל חלקי הפאזל, מה לא היה בפני בגץ, מה לא היה בפני ועדת איתור, וביקשתי ממנו לפתוח מחדש את החקירה. בוא נראה שעם ישראל ידע, אם אנחנו כולם טועים, שיחשפו את ההקלטות, אולי הוא צדיק, אבל לא יכול להיות מצב שבו הוא בניגוד עניינים, אגב, מהיום, אחרי שפרקליט המדינה, מלא מקום,
אמר שהסיבה שהוא, יש מניעה משפטית לשיטת מנדלבליט, שהוא ימשיך לכהן בתפקיד, זה כי הוא בודק מידע מטריד בעניינו, זה הודיע ממלא מקום פרקליט המדינה, דן אלדד, מהיום מנדלבליט נמצא בניגוד עניינים חמור, אסור לו יותר לעסוק מהיום ואילך בשאלת הערכת כהונתו של... יוסי, שנינו לא תמימים וגם אתה לא תמים. הסיפור פה בסוף, בשורה התחתונה, מה שאתה מרמז, אם אני מבין נכון אותך ועוד חברים כמוך, זה שמנדלבליט בעצם בשנים האחרונות היה סוג של... החזיקו אותו במקום מאוד רגיש, והוא פחד ולא יוכל לקבל החלטות נקיות מלחץ שעלולים להפליל אותו או לסבך אותו בבעיות. אני מדייק? אתה מדייק, ולחסום את דרכו לבית משפט העליון. בוא נאמר, אני מסופק שזה היה הופך לכתב אישום חדש. גם אם בעבר כן. זו הייתה עילה מספקת, אבל כן, חד משמעית, אם הדבר הזה ייחשף לציבור, שיכול להיות, הוא לא מגיע לבית משפט העליון. כלומר שיכול להיות שההחלטות שמנדלבליט קיבל, זה אתה מה שאתה אומר, ההחלטות שמנדלבליט קיבל בנושא, למשל, של אחד, ראש הממשלה נתניהו, הם לא היו נקיות לגמרי, בגלל שקודם כל מנדלבליט רצה לדאוג למנדלבליט. אני... אבל אתה יודע מה? רגע, אני רוצה לשמוע את התשובה. אני ארחיק לכת יותר מכך. יותר מזה? כן. אני ארחיק לכת יותר מכך. לכאורה. תכף זה. אני חייב לציין לכאורה. כן. בנקודת זמן מסוימת, היועץ המשפטי לממשלה הבין שמי שממשיך לחפור בנושא הזה של שיש לו, של נושא סגירת התיק החקירה נגדו, זה אנשי נתניהו, ואנשים שמקורבים לנתניהו. ומבחינת היועץ המשפטי לממשלה, המשך כהונתו של ראש הממשלה נתניהו בתפקיד, מסכן את המשך הקריירה שלו. כך אני מאמין. אתה אומר פה דבר... כך אני מאמין. אני, שאני לא ידוע כאיזה בחור עדין, אני אומר... ניסיתי להיות עדין, אתה פה אומר דבר עוד יותר חמור. אני מאמין שהוא היה בניגוד עניינים חמור, והדאגה שלו מעתידו, מהמשך עתידו, כי היועץ המשפטי לממשלה, כמועמד לבית משפט העליון, מוטל בספק גדול אם ההקלטות יחשפו ויבינו שבעצם המערכת שסגרה לו את התיק לא הייתה מודעת לחשדות שיש שם. דודו. איך יוצאים מהסבטוחה הזאת? רק דרך אחת. בערוץ 20 אני אומר לזכותו שהוא כל הזמן דחף לעניין הזה, לחשוף את ההקלטות. כל עוד יש צו איסור פרסום על הדבר הזה... הגישו שוב עתירה על זה? זה אין לי את המידע הזה. אני יודע שהוגשו כמה פעמים. וצו איסור הפרסום לא הוסר, אני חושב שבדבר הזה, זה ממה נפשך אומרים אצלנו. אם אין מה להסתיר, תראה. שזה ייחשף. ואם יש מה להסתיר, אז מה לעשות שהציבור איבד אמון במערכת, במי שעמד בראשה, שאיך אומרים, הגיש תראה, אני אולי אוסיף בסוגריים, ששלושת הגורמים הכי דומיננטיים בהחלטה להגיש כתב אישום נגד ראש הממשלה, החלטה הסופית, כן, אני לא אומר עובדות, היו חקירות, בוא נאמר את דעתי, העובדות לא הומצאו פה, זה לא היה הופך לכתב אישום אם זה לא היה בנימין נתניהו. אבל שלושה גורמים הכי משמעותיים, מי היו? מנדלבליט, שי ניצן, ומי עוד? מיודענו שמעון. מי? מומי למברגר. גם הוא... אופה. הדומיננטית בהחלטה הסופית, יחד עם מנדלבליט ושי ניצן, להגיש כתב אישום נגד נתניהו. אז מי שיכול להגיד, הכל מקרי, כולם צדיקים גדולים מאוד, אף אחד לא מחפה על השני, איך אומרים, אני מסופק מאוד, עוד מה שראינו רק עכשיו בהקשר של מה שאמר מנדלבליט. רגע, לפני נמרוד ניר, שתכף אנחנו עוברים אליו, אני רוצה לשאול אותך לסיום, האם בג"ץ יתערב בעניין של הרכבת הממשלה והסכם הקואליציוני? להערכתי, הוא לא יתערב בנושא החוקתי של השאלה אם נתניהו יכול להרכיב ממשלה, למרות שהוא היה מאוד רוצה להתערב, הוא חושש להתערב כי הציבור בחר בו וקיבל יותר מנדטים, אני לא רואה את זה קורה. אני חושש שבג"ץ יתערב בדבר מסוים בהסכם הקואליציוני, וזה יהיה אולי מקל בגלגלים, אני מקווה שלא. שיסנדל את העסק ונלך לבחירות, או מקל קטן? אולי, אני עדיין חושב אולי מקל קטן, כי גם בג"ץ לא רוצה שיאשים אותו בכך שהוא גרר את מדינת ישראל לבחירות, אבל קשה לדעת. מתי תהיה החלטה? עוד לא היה דיון. הדיון יהיה להערכתי ביום חמישי, כי לפני זה אני לא רואה את זה קורה. עורך דין יוסי פוקס, מומחה במשפט חוקתי ומנהלי. כל פעם שאני מדבר איתך זה לא משפט, אני שומע על מערת השודדים של הליבאבא, אבל בסדר. אבל היום החכמת. זה מה שיש לנו. החכמתי. תראה, אבל... אני עמום. שמעון, יש הבדל אחד. למה בית המשפט צריך להיות רק עניין של הימין? שמעון, אני אוסיף דבר אחד, בעבר הייתי אומר את זה פה, ואולי הרימו גבות. היום, שרואים את הדוק-רב בין היועץ המשפטי לממשלה... כן, הכל גלוי. הכל בחוץ. תודה רבה לך, יוסי. נמרוד ניר, מומחה לדרום קוריאה, ערב טוב.
ערב טוב, שמעון. יש לך עוד טייטלים, אני יכול להגיד, פסיכולוג חברתי וחוקר, גם הבן של ג'ודי, מוזס. אמת. אמת. תגיד לי, בוא נעזוב את כל השטויות, חי או מת? להערכתי הוא חי. אתה? גם מכיוון שראו כל מיני תנועות בעיירת נופש שבה הוא נוהג לשוט, אבל כדאי שכולנו נתפלל שהוא יישאר בחיים. תסביר למה. תראה, קוריאה הצפונית מתמודדת עכשיו עם הקורונה וירוס. מצד אחד יש לה יתרונות, מצד שני יש לה חסרונות, בתור מדינה מאוד מאוד ענייה עם מערכת בריאות קורסת, כמובן שהתפרצות כזו יכולה למוטט אותה לחלוטין, והיעדר מידע ועוד כל מיני דברים. מצד שני, בגלל שהיא מדינה טוטליטרית, היא לא צריכה להתחשב בכל מיני דברים כמו זכויות אדם, אז היא יכולה לייצר סגרים והנחיות, ושם אתה יודע, אין כזה דבר שהולכים לים. מי שלא מציית מת, אז הציוד שם מאוד גבוה, ומעבר לזה, מכיוון שמילא העולם בודד אותה, אז נורא היה קל לסגור את הגבול היחיד שלה בעצם עם סין, ובעצם לייצר את הסגר הזה בצורה יותר טובה ממדינות מודרניות, אבל לא משנה מה יקרה, בין אם תהיה שם התפרצות רצינית או לא, העסק הכלכלי יגרום לקריסה של הכלכלה שממילא מקרטעת, סין זה 90% מהכלכלה שלהם, גם הסחר, גם התיירות, ובעצם סגרו את צינור חמצן הזה לחלוטין, לכן הכלכלה שם צפויה לקרוס, קל וחומר שכבר שליש מהתושבים שם חיים ברעב. רגע, נמרוד, אני עוד רוצה להתעכב עליו. הוא היה אמור להשתתף באירוע מאוד חשוב, שקשור נדמה לי למשפחה שלו. הוא לא השתתף, לאבא שלו, כן. הוא לא השתתף. אתה מדבר על אותה עיירת נופש שראו אותו מרכבת מאז, נדמה לי שעברו כמה ימים טובים, אפילו יותר משבוע, שהוא נעלם. לא רואים אותו. בסין יש כל מיני שמועות ורכשים, מקורות סינים שטוענים שהוא מת. למה אתה כל כך בטוח שהוא חי? קודם כל, אני לא בטוח שהוא חי, אני רק בטוח שאני לא בטוח בשום מידע שמגיע בספקולציות על קוריאה הצפונית. מה שכן נותן לי אינדיקציה זה שרק לפני כמה ימים, הסינים שלחו משלחת של רופאים בכירים לקוריאה הצפונית. כדי לעזור לו. שלחו אותם לטפל בגופה. וגם הצילומים מהעיירת הנופש, זה מהשבוע האחרון, זה לא משהו שהוא ארוך טווח. לכן אני חושב שהוא עדיין בחיים, אני לא יודע מה מצבו, ושוב, גם זה שהוא בחיים זה ספקולציה. כן, מדברים על זה שאם הוא בחיים הוא צמח, שוב, אנחנו גם לא יודעים, אנחנו גם ניזונים מכל השמועות, אני רוצה לשאול אותך על אחותו, כי יש דיבור שאם הוא עולה, אחותו, מי הגברת, איזה קים היא? קים יו ג'ונג. קים יו ג'ונג. כן, היא בעצם אחותו, ושם, בקוריאה הצפונית, למרות שהם אתאיסטים כביכול, יש איזשהו הילה למשפחה, לשושלת קים, שהם במקור מאיזה שושלת שנחתה מגן עדן, משהו באמת סוריאליסטי, ולכן טבעי כביכול שהיא תהיה, היא בעצם המועמד היחיד, כי הילדים שלו, שגם אנחנו לא בדיוק יודעים כמה ילדים יש לו, אבל מה שבטוח זה שהשלושה שכנראה יש להם צעירים מדי כדי לשלוט, אז יש כמה אופציות, לא שאחותו תירש את הכס, או שתוקם איזה מועצת גדולי קומוניזם שהיא בעצם תחליט, או שסין, סלש ארצות הברית, להבדיל, יצליחו בעצם להמליך תחתיו איזשהו סוכן שתומך בהם. אבל שוב, אני חושב שכל התרחישים האלה סביר להניח שלא יקרו. לא, רק תגיד לי, מעניין אותי הגברת, היא טובה, היא קלפתה כמו שאומרים פה, היא בסדר, היא אכזרית. מכיוון שכל התבטאות של הצפון קוריאנים מאוד מוכתב, אז קשה לשפוט לפי ההתבטאויות. מה שכן אנחנו יודעים עליה, זה שהיא כמו אחיה וכמו בסלב, מאוד אנטגוניסטית כלפי המערב, כלפי דרום קוריאה, היא קוראת לארצות הברית כלב נובח ובהיסטריה, ונראה שהיא לא רחוקה מהתפיסה השולטת שם של קים, כי הם מבינים שהדרך היחידה שלהם לשלוט בתוך האוכלוסייה שלהם, זה לייצר אנטגוניזם, כלפי המערב וכלפי כל מישהו בעצם מחוץ לקוריאה הצפונית. אבל שוב, אם קים באמת מת או ימות, ואתה מוסיף לזה את כל הקטסטרופה הכלכלית שתיארתי לך מקודם, סביר להניח שפשוט המשטר התמוטט. אנחנו מדברים על משטר שיש לו נשק גרעיני. תחשוב על מדינה שיש בה כאוס מוחלט, שאין שליט, אין שום דבר. ראינו מה קרה בסוריה, ראינו מה קרה במקומות אחרים, שעוד איכשהו כן היה בהם אפילו שליט שורר מעמדו. ותחשוב איזה כאוס עצום יכול לקרות. רק השמועות על מותו הורידו את המניות בבורסות של דרום קוריאה ובבורסות של סין, כי אנשים מבינים שבעצם הדבר הזה, בתוספת לקורונה, פשוט יגרום לכאוס מוחלט, מוחלט, מוחלט. נמרוד ניר, תודה רבה לך. ערב טוב. תודה, שמעון. אנחנו נצא לפרסמות, תכף נשוב.
ערב טוב להערה שילור. ערב טוב. מומחית בגיל הרך, מכללת אפרתה, מייסדת חינוך מלידה. נכון. תראי, יש כל הזמן דיבורים, איזה מגזר חינוכי, לימודי, מחזירים חזרה לשגרת חיים. ואת אמרתי לפני השידור שצריך לעשות הפרדות. כי לא דומה הגיל 100 לידת גיל 3, מגיל 3 לגיל 6. בואי תסבירי לנו על מה מדובר, למה, כמה, ואני ודודו בינתיים משתקפים. מה את אומרת? אוקיי, בסדר, אם אתם מבינים את הבמה. יאללה, קדימה. אני אשמח. אז קודם כל, מדינת ישראל, החינוך מתחיל בגיל 3, לצערי הרב, אז כל פעם ש... למה לצערי הרב? כי אני חושבת שגילי לידה עד 6 כבר צריך להפסיק עם הקונספט הזה שנולד היסטורית לתעסוקת נשים, ולהתחיל עם זה שזה יהיה מסגרות של חינוך ילדים. אבל אני אסביר עוד שנייה יותר לעומק. זאת אומרת, שמדברים על חזרה לשגרה, מדברים על גילי 3 ומעלה. כרגע זה עד כיתה ג', אומרים, הדרגה, איך ייכנסו לגנים, מה ייכנסו לגנים, יש הוראות מאוד ברורות של משרד החינוך, של מערכת הבריאות שנותנת הוראות למערך הבריאות, של פיקוד העורף. גילי לידה עד 3 בעצם במדינת ישראל, היסטורית, הוקמו כדי לתת תעסוקה לנשים. מה נעשה? כבר השתנו קצת הזמנים. וגם פה, רק 23% מהילדים נמצאים. רגע, כדי לתת תעסוקה לנשים, לאימהות שיצאו לעבודה. כן, שהיום אגב אני מבקשת שנדבר על הורים, ולא על אימהות, אבל זה כבר... רגע, ומה לא טוב לך בזה? אני מנסה להבין את הנקודה. מה רע בזה? זה לא רע, אבל הקונספט הוא תעסוקת נשים, ולא חינוך ילדים. וזה קונספט אחר לגמרי. יש מה לחנך ילד מגיל 0 עד 3? מה, תגיד לי, הילד שלך, מהרגע שהוא נולד. מהרגע הראשון, כן, יש. בר חינוך? כן. אותו דבר ככה בחיים. המבוגר המשמעותי שהילד פוגש, הוא קריטי לחיים שלו. אתה מסכים איתי? את טוענת פה טענה מדהימה. את טוענת שעד גיל 3 בעצם לא מחנכים את הילדים שלנו. רק בעצם אנחנו סוג של מחסנים, מעונות משופרים, ששומרים על הילדים כדי שהאימא תוכל ללכת לעבוד. תראה, בעיקרון זה אבטנאות. כן, כרגע כן. נכון שבתוך כל אלה נמצאים אנשים טובים שמחנכים, עזבי, את לא אמרתי בר מילה על האדם. כן, אבל הקונספט הוא זה. הקונספט המדיני, המדיניות הממשלתית זה זה. עכשיו, מה שחשוב לי להגיד, שבעצם בתוך הגילאי לדעת 3, 23% מהילדים נמצאים תחת משרד העבודה והרווחה. אבל זה לא רק, כי זה כמה משרדים אחרים. משרד העבודה עוד לא הוציא הוראה איך לחזור למסגרת. כי הוא מחכה למשרד הבריאות, שמחכה למשרד הכלכלה, שמחכה למשרד המשפטים, שמחכה לאלוהים שלך גדיה. לא יודעת מי מחכה שם למי. ו-77% מהילדים נמצאים במסגרות פרטיות, שזה נחשב עסק לכל דבר. הם בעצם סגרו עכשיו את העסק, ואין להם איך לחזור. אז אם ראש הממשלה מתקשר אליך ושואל אותך, את מי אני יכול להחזיר ראשון עכשיו? את מי את מחזירה? את 0 עד 3 או 3 עד 6? קודם כל, לידה, תעשה לי טובה, לידה עד 3. 0, מתמטיקה. לידה, בסדר. בסדר? אצל הכלכלן מולי. כן. אז לידה, לידה עד 3. חזקה. תראה, בלי לידה עד 3, המשק לא יחזור. אל תדמיינו. המשק לא יצליח לחזור. תחזיר אותם, תיקח אחריות ממשלתית על הגיל הזה. אין שום אחריות. אף אחד זה עלום, הם שקופים. המורים מתחת לאלונקה, הרופאים מתחת לאלונקה, הם אחים מתחת לאלונקה, אבל כל כך שקופים שאף אחד לא רואה אותם, לא את המדריכות, לא את המנהלות, לא את המטפלות שאני קוראת להם, מחנכות לשנת ינקות. כן, כולם דני דין. נמצאת איתנו על התו, דקלה ססי, מנהלת מעון, מדריכה חינוכית. שלום. ערב טוב. לאיזה גילאים את מדריכה חינוכית? גילאי מעון. כלומר, מלידה עד 3. עכשיו, תראי, אנחנו, לא חשבתי שזה יקרה, אבל אנחנו נעשה פה אימות. יש טענה, יערה אומרת פה באולפן, שבעצם, היום גילאי לידה עד 3, הם בעיקר נועדו להיות סוג של שמרטפיות, לשמור על הילדים, כדי שההורים יוכלו לצאת לעבוד. אבל אין חינוך לילדים, לא מחנכים אותם. זה נכון? אז אני אגיד לך, אנחנו במעונות יום נתפסים בעיני השלטון במדינה כאנשים שעושים בייביסיטר לילדים. אבל בעצם, כשאנחנו נמצאים שם, העבודה במעונות יום היא בנויה היא מורכבת משתי דברים. דבר ראשון, היא מורכבת מזה שהעבודה עם הילדים הקטנים האלה היא טיפולית, נכון? צריך להחליף להם טיטולים, צריך לתת להם לאכול בכפית, לעזור להם לאכול, לעזור להם בדברים הבסיסיים, כמו כל ילד שנולד עד גיל 3. והחלק השני שאנחנו היום כבר מספר שנים עובדים עליו, שזה בעצם להכניס להם גם תכנים חינוכיים, כל מיני דברים שבעצם
יפתחו אותם להיות ילדים, שיהיו מוכנים לגנים. אז רגע, את בעצם, את דקלה, את מסכימה פה עם יערה, שאתם בעצם לא ממש עסוקים בחינוך, אלא עסוקים ב... נקרא לזה, לשמור עליהם, לטפל בהם, להחליף להם. לא. אני אומרת שהעבודה היא מורכבת משני הדברים האלו, אבל היא לא רק זה. היום יש לנו תוכניות פדגוגיות מורכבות מאוד, שאנחנו מכניסים אותן בכל המעונות. דקלה, יש לך תואר שני, נכון? נכון. המשכורת שלך כמו תואר שני במשרד החינוך? מתייחסים אלייך כמחנכת? לא. מתייחסים למטפלות שלך כמחנכת? לא. אז מה הופך אתכם למחנכות? איך המדינה מתייחסת אליכם? מתייחסים אלינו כפועלות, אני לא רוצה לתאר מה, בשוק אפור. היא עם תואר שני, במנהל חינוך, למדה בבר אילן, אין להם שום, השכר, אני לא אגיד לכם את השכר, כי אני כל כך מתביישת. תראו, אני לפני עשור הקמתי תוכנית באפרטה, לתואר ראשון. בנות לומדות תואר ראשון, אחר כך לומדות תואר שני כמו דקלה, הולכות להתמחות בגיל הרך, כי זה גיל קריטי. זה המבוגר המשמעותי שהילד פוגש, הוא זה שינהיל את עתיד חייו. אלא מהי? איכות הצוותים שמגיעים הם הנמוכות בארץ. למה נמוכות? אני רואה פה תואר שני. כן, דקלה. היא נמצאת במעון. תגידי, למה זה קורה? ב-23% עוד יש איזשהו פיקוח. יאללה, למה זה קורה? למה המדינה לא מתייחסת אליה באמת או אלייך או אליכן? נגיד את זה בצורה פשוטה, כמו שצריך. אני חושבת שהמדינה עדיין שבויה בקונספט. קודם כל זה התחיל ככה בשנות ה... עוד לפני קום המדינה, ביישוב הישן, שדוקטור יונס רצתה להקים מקום לילדים, היא רצתה שהם יהיו במקום שיגן עליהם וישמור עליהם, וככה הקימה את מעונות הילדים. באמת היא עשתה את זה כדי שאימהות יוכלו לצאת לעבוד. אבל היום, המשק, 84% ממשקי הבית בישראל, כבר יוצאים לעבוד. מי אחראי על המעונות? זה לא משרד החינוך. לא, משרד העבודה והרווחה. הנה, זו הנקודה, היא צריכה להתחיל עם זה. לא, זה התחיל, רגע, היסטורי... זה לא נכלל בתוך... ברור, היסטורית זה היה במשרד הכלכלה. אנחנו במאבק שלנו מכינו הרבה וביקשנו העברה למשרד החינוך, וזה עבר למשרד העבודה והרווחה. עכשיו תבין, גם בתוך משרד העבודה למה והרווחה... למה את לא מבקשת את זה במשרד החינוך? אנחנו מבקשים, זה מה שאנחנו עושים כל היום. גם דקלה דורשת את זה. דקלה והעובדים שלה. דקלה, מחר בבוקר מחזירים אתכם, העובדות שלך יחזרו לעבוד? הן יודעות בכלל את התנאים? את יודעת מה קורה מחר? אומרים לכם לחזור מחר. מה הדרישות, את יודעת? אני אומרת שאנחנו נמצאים באי ודאות, ואנחנו נמצאים בשוקת שבורה. מצד אחד אנחנו מבינים את הארגונים שהם צריכים כסף כדי להמשיך להתקיים, ומצד שני אנחנו ממש חוששות לחזור. יש לנו בעיה קשה, אין לנו תנאים, אנחנו לא יודעים איך לחזור, מה עושים, מאיפה מתחילים, אין לנו אבא ואמא, אין לנו שום דבר, אנחנו מרגישים שאנחנו שקופות, וזה עצוב מאוד, וכל פעם מנסים להכליל אותנו תחת משרד החינוך, כשמדברים על גני הילדים, אנחנו כאילו נחשבים כחלק מהם, אבל זה ממש לא נכון. דקלה... עלינו דקלה, אחד לא שווה ולא דן. דקלה ססי ויערה שילה, שתיכן, אני חייב להגיד שהפתעתם אותי, למדתי הרבה דודו, למדנו פה אבל, נושא... אבל דבר אחד... שלא הכרנו, שחשוב וראוי להתייחס אליו. אבל אני חושב שהמסר שאתה... נשמע שאתם צודקות ב-100%. אבל תן להם רק את הבוטם ליין, המסר כן, צריך לעבור למשרד החינוך. העסק הזה, כל מלידה עד שלוש, למשרד ירה, החינוך. יערה, משפט אחרון, ומשפט כי מוסי הורגת אותי. אני חושבת שהראשונים שיצטרכו להחזיר, זה הילדים האלה. כי אם רוצים שבאמת ההורים יצאו לעבוד... מה הבקשה שלך מהממשלה? שעכשיו... שלחנו נייר עמדה לניצה נורוויץ, שלחנו לחילי טרופר, שלחתי לכל חברי הכנסת. הכנו נייר לאיך לחזור, לקחת את זה כלתקנות לשעת חירום. תקנה היא ממשלתית, אפשר אחר כך להפיר אותה. יערה שילה, דקלה ססי, תודה רבה לשניכן. תודה לך שהבאת את זה, ואני מקווה שעוד... ואני אשמח לעקוב, אני מוכן שתבואו יותר, כי זה באמת נושא חשוב שלא חשבתי. אגב, שאף אחד בערוצים לא מתעסק איתו, לצערי הרב. אוקיי, זה כבר, את השנייה שמתלונת פה שלא מתעסקים מספיק. תודה רבה לך. תודה לכם. אנחנו יוצאים לפרסומות, תכף נשאר. תודה רבה. דודו, יש לנו עדכון לגבי המאבק בין ממלא מקום פרקליט המדינה למנדלבליט.
אני לא יודע אם זה דווקא בגלל הדיון הער שהיה פה אצלך. בוא לא נהיה שיגעון גדלות, אבל בסדר. אבל אנחנו מדווחים שממלא מקום פרקליט המדינה, פונה למבקר המדינה, אדוני, תחקור את הטענות. תקשיב. נגד מנדלבליט. ברור, זה לא יסתיים כל כך מהר. קרקס מדרנו, ועוד אמרו שאנחנו מדברים, הימין דיבר או לא משנה מי, חברים, שזה רק יש ערוץ, בעיה שזה רק עמוקה ערוץ... במערכת ערוץ 20. בדיוק. בעיה עמוקה. ערב טוב לאריאל קנדל, מנכ"ל עמותת קליטה. נכון, אמרת יפה. אמרתי יפה? כן. יפה. אני אדבר איתך על שני נושאים, אנחנו נדבר על, למרות משבר הקורונה, על קליטת אחים ואחיות בארץ, כי יש בעיה של כוח אדם, אבל אנחנו נתחיל עם מצב הקהילה היהודית בצרפת. מה קורה שם מבחינת הפגיעה של הקורונה בקהילה? תשמע, אנחנו מדווחים פשוט על מה שנקרא אפוקליקס בקהילה, מצב נוראי. יש מצב בקהילה היהודית בצרפת של פי 8 יותר חולים בקהילה היהודית מבחברה האזרחית הצרפתית, היות והפיק בצרפת היה בפורים, ורוב הקהילה היהודית התאספה בפורים כנראה שמה שלא יהודים לא עשו, זה מצד אחד, ומצד שני מאות נפטרים בקהילה היהודית בצרפת. מאות נפטרים? מאות נפטרים, כולל מנהיגים, מנהלי בתי ספר, מנהיגים מהקהילה, והשאלה היא בכלל מה יהיה העתיד של הסיפור הזה, מה יהיה העתיד של הקהילה הזאת, מה הקשר שלה עם מדינת צרפת, והאם זה משפיע גם לנושא... תראה, קודם כל, תנחומנו כמובן, ולא ידעתי שהפגיעה הייתה עד כדי כך פי 8 מהקהילה, זה נתון מאוד מעניין מהחברה הצרפתית. תשמע, נדמה לי שבוז'י הרצוג מדבר על זה, שצפויה עלייה מאוד גדולה של גם חזרה וגם יותר התעניינות בעלייה, 100,000 ישראלים רוצים לחזור דודו, וגם התעניינות גוברת והולכת בעלייה, כי למרות מה שמדברים פה אנשים, ישראל נחשבת יחסית מקום בטוח. האם צרפת היא בין המדינות האלה שזה, אני אומר את זה באמת לצערי, אבל אנחנו ממשיכים לדבר על מה הולך להיות, האם יותר יהודים עכשיו רוצים לעלות לישראל? אני חושב, אני לא חושב שזה בין המדינות, אני חושב שזאת המדינה. המדינה. וזה מסיבה אחת מאוד פשוטה, הרי היה גל ראשון, לצערנו הרב, גל של פיגועים מאוד מאוד כואבים, כמו שאנחנו זוכרים לפני כמה שנים בצרפת, וגבר אז הייתה עכשיו עלייה של 40,000 יהודים בעשר שנים האחרונות, שהרוב הגדול הגיע אחרי גל הפיגועים באוצר התורה בטולוז ובהיפר קשר בצרפת. החבר'ה שם מדווחים לנו על מה שנקרא גל שני, כאילו אחרי הסיפור של הפיגועים, פתאום מגיע הסיפור הזה של הקורונה, שהיהודים נפטרים, שהם מרגישים פשוט חוסר מוחלט, חוסר קשר מוחלט בינם לבין מדינת צרפת, והם שואלים כנראה את עצמם כל הזמן, מה יהיה איתנו? עכשיו, בניגוד לדוגמה לאמריקאים שמרגישים, יהודי אמריקאי שיחסית מרגיש אמריקאי, יהודי צרפתי לא מרגיש צרפתי. וככל שיש מה שנקרא יותר מכות לצערנו, אז זה מחיק אותם עוד יותר במדינת צרפת. ואנחנו מדווחים, מקבלים כל היום טלפונים מאנשים ששואלים את עצמם שם, מה יהיה איתם, מה עתידם בכלל בצרפת, האם יש דבר כזה, והאם אולי לא הגיע הזמן שיגיעו לישראל. עכשיו, כדי שזה יקרה, כמובן שזה גם קשור למגזר השלישי, זה כמובן גם קשור למגזר הציבורי, דיברת על הסוכנות היהודית, זה גם קשור לממשלה הבאה, הרי אנחנו עכשיו בתקופה של חתימת הסכמים קואליציוניים, אז כדי שזה, הסיפור הזה יהיה, אז תמיד יגידו, הרי אנחנו עכשיו יומים לפני יום העצמאות, אז במגילת העצמאות אנחנו מדברים על החזון הגדול שמדינת ישראל לעזרה לפולנים חדשים, שכל עם ישראל יכול לבוא לפה, אבל זה ברמה של מה שנקרא הכרזת העצמאות. מה קורה היום ב-2020, כשיש קורונה בעולם ויהודים ירצו לחזור? אם זה לא יופיע בהסכם הקואליציוני, בסעיפים מאוד מאוד ברורים, אגב, כולל בתקציבים, מה הסיפור? מה זה אומר? תן לי דוגמה, אם אתה יושב עכשיו מסע ומתן קואליציוני, מה היית רוצה שיהיה שם? זה אומר שאחד, אתה צריך להצהיר שאתה צריך לעשות תוכנית כדי לעזור, כאילו, לאנשים שרוצים לחזור לישראל, פשוט שהם יוכלו לבוא לפה. זה דבר אחד. עכשיו, יש כל מיני מרכיבים. אם זה בדיור, כמובן שעכשיו אף אחד לא יחלק דירות, אם זה בדיור, ואם זה בתעסוקה. אז בוא נדבר רגע על תעסוקה, כי יש לנו עכשיו את העניין הרפואי, הוא עולה פה על הבמה, מטס ביום העצמאות יעבור מעל בתי החולים. האם יהיו גם אחים ואחיות צרפתים שינופפו למטוסים? כן, אולי המטוסים ינופפו לאחים ואחיות הצרפתים, אבל הם לא יעשו ככה, למרות שהם גם לא מועסקים, אז יכול להיות שהם כן יכולים לעשות להם ככה. זה, הרמתי לך להנחתה, אבל... למרות כל הדיונים וכל הזה, ובשנים האחרונות, אז אנחנו יודעים שהרופאים הצרפתים עכשיו יכולים לעבוד בלי לעבור בחינה במשרד הבריאות. זה השתפרות. אותו דבר הרוקחים, ואותו דבר הרופא השיניים, ואחר כך באו ואמרו, מי שיש לו יותר מחמש שנות ניסיון ובא ממדינות המערב, יכול לעבוד בישראל בלי לעבור פה מבחן. חוץ מהאחים והאחיות,
מהמדינות האלה, וזה פשוט משהו שאי אפשר להבין אותו, הלימודים יותר ארוכים, האנשים האלה יכולים לעבוד בכל אירופה, יכולים לעבוד בקנדה, 500 מיליון אנשים יכולים לתת להם שירות, וכשהם באים לישראל אומרים להם חברים, גם אם יש לכם 30 שנות ניסיון, אתם צריכים עכשיו לחזור אחורה ולעשות מה שנקרא את המבחן שכל סטודנט עושה אחרי הלימודים שלו, מה שכמובן שאפשר לעשות אותו, כן, כאילו תגיד עכשיו לעורך דין שכבר 30 שנה בתחום, שהוא צריך עכשיו לחזור על המבחן של התיאוריה. אז ברור שהם צריכים ללמוד עברית, ברור שצריך כמה דברים, אבל בשלב הזה זה לא קורה. ואנחנו שוב פעם פנינו ביחד עם פורום קהלת, למשרד הבריאות, למנכ״ל שם, כדי לאפשר לאחיות מצרפת, מה שנקרא, לקבל אפילו אישור זמני, כדי לעזור, או בשלב הזה או בשלב הבא, כשהצוותים האלה הרפואיים הנהדרים יצטרכו ללכת לקצת חופשה, אני לא יודע, ולא נותנים לנו את זה. תגיד, איפה אילנה כהן בתוך הסיפור הזה? מי זו אילנה כהן? אילנה כהן היא יושבת ראש האחים והאחיות. איפה היא בכל הסיפור? מה עמדתה? שאלה טובה, אני לא יודע להגיד לך מה עמדתה, אני יודע להגיד לך שבמשרד הבריאות, האחות הראשית מתנגדת נחצות לזה, אנחנו ניסינו כמובן לדבר עם השר היוצא, נקרא לו ככה, כמובן גם עם המנכ״ל, אמרו לנו בהתחלה אולי זה יקרה, ועובדה שהיו שיפורים, עובדה שעם הרופא השנים זה כן קרה, ועם הרוקחים זה כן קרה, ועם המתמחים לרפואה זה כן קרה, ועם הרופאים זה כן קרה. למה אנחנו היום נתקעים עם הסיפור הזה של האחים ושל האחיות? אף אחד לא מסוגל לתת היום תשובה מסודרת, אומרים לנו בריאות הציבור, צריך לשמור על בריאות הציבור. אז אני לא מבין, מישהו רופא ורופא שיניים ורוקח, זה בסדר, אבל מי שלמד סיעוד בצרפת זה לא בסדר, הם למדו בדיוק באותם מוסדות, זה פשוט מטורף לגמרי, סיפור מטורף לגמרי. אריאל קנדל, תשמע קודם כל בהצלחה. אנחנו מאחלים בהצלחה, אני חושב שצריך לקלוט כמה שיותר יהדות צרפת הנפלאה. ואנחנו מצפים לממשלה הבאה. וגם החלמה מהירה שם לכל החולים. כמובן, הוא עימם אותי בנתון, פי שמונה. כן. רע מאוד. וציפייה מהממשלה הבאה והמוסדות הלאומיים לעזור ולתת ליהודי צרפת להגיע לישראל. אריאל קנדל, מנכ"ל עמותת קליטה, שיהיה לכם בהצלחה, חשוב מאוד. ערב טוב לפרופסור אבנר בן עמוס, עורך האסופה האוטוביוגרפית, קווים לדמותנו. ערב טוב לך. שלום, ערב טוב. אתה בעצם, אם הבנתי נכון מה שאתם עשיתם, אתם לקחתם דמויות שונות בפסיפס הישראלית, ועשיתם אוטוביוגרפיה כללית דרך הדמויות השונות. אני מדייק? אתה מדייק, אבל אני צריך להוסיף שלא מדובר בסתם דמויות. אנחנו מדברים על, קודם כל, דור מסוים, כלומר, אנשים שנולדו קצת לפני או אחרי קום המדינה, סביב 48-50 פלוס מינוס, מדובר באנשים מכל מדעי הרוח והחברה שהגיעו בסופו של דבר לעמדות הבכירות ביותר, פרופסורים בכל התחומים, בכל האוניברסיטאות. זאת אומרת שיש לנו בעצם סוג של פורטרט, אפשר לקרוא לזה פורטרט קולקטיבי מאוד מגוון. של 29 חוקרים וחוקרות. נכון מאוד, אבל גם לא רק נשים וגברים, גם מזרחים ואשכנזים, אנשים מהפריפריה. יש כיפות סרוגות, יש חרדים? חרדים, לא הצלחנו להשיג חרדים, רצינו בחייך. איך לא השגתם חרדים? נו מה? קשה היה מאוד להשיג, בסופו של דבר, הבן אדם, אני לא אזכיר את שמו, התחרט. וכיפות סרוגות יש לכם? סליחה? כיפות סרוגות יש לכם? כיפות סרוגות, יש לנו מבר אילן שלושה אנשים נפלאים, אחד מהם חתן פרס ישראל, יוסי קץ, אשר כהן שכתב אוטוביוגרפיה. מהחוג לתקשורת, נדמה לי, פרופסור אשר כהן. מהחוג לתקשורת ומדע המדינה, ג'ודי טידור באומל, שמספרת סיפור אישי מאוד מעניין על איך שהיא גדלה דווקא במיליה אורתודוקסי בניו יורק, הגיעה בסופו של דבר לארץ, למרות שהמשפחה לא כל כך אהבה את זה, התגברה על כל הקשיים, והגיעה שוב לדרגה הגבוהה ביותר, בתור היסטוריונית. למי אתם הכי התחבר? למי אתה הכי התחברת? אני הכי מה הכי ריגש אותך? הכי ריגש אותי, אני חייב לומר, זה סמי סמוכה, סוציולוג, חתן פרס ישראל מאוניברסיטת חיפה, שהגיע לארץ מעיראק, גדל, לפני שהוא גדל במעברה, הוא בילה שנה חורף במנזר, מזר הצלבנים, דווקא בירושלים, בתחילה שנות ה-50, כי שם שיקנו אותם, יעדר מקום אחר,
מעברה בקריאת אונו, נגד כל הקשיים, התגבר על כל המאמורות בדרך, נסע ללוס אנג'לס לעשות דוקטורט, עבד בשטיפת כלים, רחץ רצפה, ובסופו של דבר הגיע לדרגה הגבוהה ביותר, סוציולוג, אוניברסיטת חיפה, כמו שאמרתי, חתן פרס ישראל. כך שיש לנו את כל המסלולים השונים, שבסופו של דבר אנשים התגברו, כמו שאמרתי, על קשיים לא מבוטלים, פנינה מוצפי הלר, שגדלה שוב במעברה במגדל העמק, והגיעו לדרגות הגבוהות ביותר. פרופסור אבנר בן עמוס, תודה רבה, שיהיה לכם בהצלחה עם האסופה הזאת, רעיון מעניין. תודה רבה וחג עצמאות שמח. חג עצמאות שמח. דודו אולצמן, יש לך שוב עדכון. כן, אני שומע מהמתחרים. כן. שכבר מדברים על כך שהגורמים המקורבים למבקר המדינה, אומרים זה ריף פנימי בין האנשים, אנחנו לא נחקור את זה. אני אומר לך, זה סיפור שהתגלגל. דודו, יכול להיות, אני אומר לך, אני קיבלתי עכשיו וואטסאפ, אני לא יודע אם הוא נכון או לא, אני לא אגיד מה תוכנו. האם יכול להיות שבודקים פה משהו נגד מנדלבליט, שהוא לא קשור למה שעורך דין יוסי פוקס דיבר, שיש פה עוד דברים, יכול להיות שיש פה חידוש במשהו שאנחנו לא יודעים? הכל יכול להיות. אמרתי לך, הכל יכול להיות. הבאתי פה רמז. נכון, נכון, נכון. אבל אם אנחנו מדברים על אותם איסור של הקלטות, אדוני, כנס לתוך זה ותפרסם ותגיד. אם זה לא זה, תגיד מה זה. תגיד על מה אתה מדבר. אתה לא יכול לשגע פה מדינה שתמר. דודו אולצמן, איך אתה מבלה את יום העצמאות? בבית, סגר. סגר? סגר, מה השאלה? להאמין לך? ראיתי את החיוך. הלוואי, הלוואי ואפשר היה ללכת, אתה יודע מה, 100 מטר מהבית. תודה רבה. דודו אולצמן, תודה רבה לך. אחרינו אמיר איבגי, תחשבו טוב, יהיה טוב. העסק פה רוכש וגואש. תשמרו על עצמכם. להתראות.